התחלתי ללמוד חלילית בגיל 7, כינור בגיל 8.5, למדתי באקדמיה למוזיקה, גם כינור וגם ניצוח וגם הנחנה. והתמקצעתי כמוזיקאי קלאסי, הייתי בצבא מוזיקאי מצטיין, שירתתי בחיל החינוך. ובסביבות גיל 20 פנו אליי מלהקה יהודית ערבית מירושלים שקראו להם יוסף ואחד והציעו לי לנגן איתם, והצטרפתי וזה פתח בפניי עולם מאוד מאוד עשיר של מוזיקה מקומית. זה היה באותה עת שגם התחלתי להתקרב לבית הכנסת ולהתעניין בתפילות ובמסורת, והקצוות התחברו לי, המוזיקה המקומית, הארץ ישראלית, היהודית, הערבית, מוזיקת העולם שניגעתי בלהקה עם מוזיקת הבית כנסת ששמעתי בבית הכנסת המרוקאים שהלכתי אליהם להתפלל. ואני חושב שזה מאוד השפיע על הסגנון שלי, וזה אחר כך משך אותי לפנות לאהוד בנאי אחר כך אחרי הופעה ולהציע לו להצטרף אליו ללהקה. דרך זה ניגנתי גם בברירה הטבעית עם עוד הרבה אומנים אחרים. במהלך התקופה תמיד התעניינתי בפיוטים והפכתי להיות חלק מארגון מאוד מיוחד שקוראים לו קהילות שרות, ששם לפניו מטרה להנגיש את עולם הפיוט של כל עדות ישראל לכלל האוכלוסייה, למי שמתעניין, מתעניינת, עד שהטילו עליי את המשימה לעשות מופע של פיוטי עדות אשכנז דווקא. ואז בניתי מופע שנקרא מסודות הפיוט האשכנזי, וככה העמקתי בפיוט האשכנזי בזמירות שבת. הייתה לי להקה שקראו לה אשכנזים, ניצן חן רזל והאשכנזים, ביצענו פיוטי אשכנז, היינו מופיעים במועדוני צ'ולנט בירושלים או בפסטיבלי פיוט ככה מיוחדים. נולד מזה אלבום ראשון שקראתי לו בסוף מוצא מקום, והוא ככה באמת היה התחלה של פגישה של קהל עם מקום יצירתי מבחינתי, שאני גם שר לראשונה וגם מנגן וגם מאבד וגם יוצר. מה לך שכל עשב ועשב יש לו שירה מיוחדת משלו ומשירת העשב? המונח הזה, הוצא, הוא מונח שמאוד ככה חי אצלי, מונח שסבא שלי היה קורא לנו עצר, אוצר. וזו מילה שככה מאוד מהדהדת אצלי, מילה שיש בה המון אהבה ואמונה במי שאתה וביכולות שלך, וזה באמת גם שם של מופע שאני עושה לילדים ולכל המשפחה. שבו אנחנו בעצם שמים זרקור על האוצרות שבחיים שלנו. קודם כל עלינו בעצמנו, על היכולות, היכולת שלנו לחלום, להתקדם, לשאוף, וגם על מי שאנחנו ומאיפה שהגענו, ומה שקיבלנו. לאחרונה גם הוצאתי שיר חדש שנקרא אוצר, והוא מספר על החוויה הזאת שלי כילד עם אותו סבא, ישעיהו רוזנברג, שעלה לארץ ב-1938 מפולין, אחרי שהמשפחה קיבלה סרטיפיקט אחד, הוא עלה לארץ בגפו, והם נרצחו שם אחר כך בימי השואה. והוא היה סבא ככה מאוד מפנק ואוהב, אבל היה איזה דוק של עצב תמיד בכל מה שהוא היה עושה, ושתיקה ומופנמות כזאת. ועל זה השיר. סבא אתה חוזר מהעבודה עייף, חיכיתי לסיבוב של המפתח בדלת, מניח את הרדיו במטבח, יושבים לאכול. אתה נותן לי נשיקה עם זיפים מעל החיוך שלך, סוד בעיניים, אומר לי כך מהמגרה משהו טוב. אוצר שלי, אוצר, הקול הזה שלך המוכר.
הפרשה המנגנת זה יוזמה שהתחלתי בה לפני קצת יותר משנה, והרעיון היה בעצם גם להתחבר לזווית מוזיקלית לתוך פרשת שבוע, מבחינתי, אני אישית שלי, וגם אולי לחשוף ולתת לאנשים שזווית כזאת מוזיקלית יכולה לעניין אותם, יכולה להכיר להם את הפרשה, יכולה לתת להם איזה זווית חדשה. והתחלתי פשוט לצלם סרטונים בבית, עם, שאני לוקח פרשה, איזה רעיון מהפרשה, ומחבר לו איזה שיר ישראלי, שדווקא, או איזה ניגון, שדווקא הקשר ביניהם הוא לא תמיד כזה אחד לאחד. דווקא הרעיון מביא אותי. והתחלתי להפיץ את זה, וקיבלתי תגובות טובות, ובעצם הפכתי להיות סוג של איזה יוטיובר כזה, שכל שבוע אנשים מחכים, מתי אני מעלה את הפרשה המנגנת, מה, למה לא שלחת לי, מה קרה שאיחרת, מה קרה שהקדמת. שלום לכולם, הפרשה המנגנת, והפעם פרשת ויגש. שווה לפתוח את בראשית ולקרוא אותה, אחת המרגשות בחיי. ואני מוצא בזה הרבה סיפוק, גם מבחינה הזאת של ללמוד תורה, וגם להיות כליל, לקחת רעיון, צ'יק צ'ק, להלחים אותו לשיר ולנגן איך שאתה, איך שיוצא, בלי יותר מדי חזרות קלאסיות והכנות מרובות. ומסתבר שכל מיני אנשים, כל מיני אנשים, כל מיני סוגים צופים בזה, מתלמידים בבית ספר, עד לאנשים שהם לא כל כך דתיים, או לא כל כך שומרי מצוות, או יש כאלה שאומרים לי, בלעדי הפרשה המנגנת לא הייתי יודע מה פרשת השבוע. אז אני מרגיש שזה תרומה ככה. וגם אני מנסה בעת האחרונה לשלב את הילדים שלי, את הבנות שלי בכינור, את הבן שלי, ואז יוצא לנו לנגן, כי תתפלא, דווקא מרוב שאני מוזיקאי, לא תמיד, אני כל הזמן עסוק במוזיקה ופה, ולא תמיד יוצא לי לנגן עם הילדים. אז עכשיו דווקא דבר שקורה יותר בקלילות. יאיך סוף רב שבת, ומתאחדת בסגורתך משוכנו אמירתך איי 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 לעם מבקש רצונך רצונך. אז הכינור המיוחד הזה שיש לי ביד, שהוא בן 300 שנה, עוד איזה 7 שנים, ניתן לי ממצילה של אבא שלי בימי השואה. אבא שלי, אנחנו ממוצא הולנדי, סבא שלי נולד באמסטרדם ב-1908, סבתא היא ילידת גרמניה שברחו מגרמניה עם עליית היטלר לשלטון, עברו להולנד, חשבו שלשם הוא לא יגיע. הם התחתנו בלב ימי השואה, ועם הרדיפות של הנאצים, הסכימו להסתיר את סבא וסבתא שלי, חברים טובים שהיו באמת סוג של אוצר, חבר אחד הציע לו מסתור בחווה חקלאית של המשפחה, חווה שאותה חכרו איכרים, משפחה של איכרים, והסכימו להסתיר את סבא וסבתא שלי על אף הסכנה, וככה הם העבירו כמעט שנתיים. החבר הזה הביא לסבא שלי, שהיה גם נגן צ'לו, צ'לו שקט, צ'לו בלי תיבת תעודה, כדי שסבא יוכל להתאמן, וגם ספר תנ"ך. וסבא שלי וסבתא שלי קראו בתהילים, וקראו בתנ"ך, למרות שלא היו דתיים, הם מאוד היו מחוברים. ואת התינוק שלהם, את אבא שלי, שנולד בסוף 1942, לא היה מי שיחביא, לא היה מי שיקח, כי העיקרים, זה היה בשבילם יותר מדי מסוכן. הסבא שלי ביקש ממורה אחת, מהצוות, שקראו לה קריסטה, אישה לא יהודיה, שהייתה מורה בצוות השפות של בית ספר, לקחת את התינוק אליה ולחפש לו בית חם. והיא מחפשת כמה מקומות, עד שבסוף היא מוצאת משפחה אחת, האימא שהייתה אלמנה, מסכימה לקבל את אבא שלי, לא לפני שהיא שואלת את עוזרת הבית שלה, שבעצם עוזרת לה לגדל ולבשל ולחבס ולטפל בארבעת הבנים שלה, היא מוכנה לקחת עוד תינוק של המורה היהודי של הבנים ולשמור עליו. לא ידעו כמה זמן זה ייקח. ושמה, שנה וחצי, הוא חי וגדל כתינוק, כילד במשפחה. אותה עוזרת בית שקראו לה הנה, הייתה ממוצא גרמני בכלל. היא הייתה בעצם המטפלת שלו. ואנחנו תמיד שמרנו על קשר טוב עם המצילים האלה, עם המצילות האלה. אני תמיד ספר שלאבא שלי יש כאילו ארבע אמאות, את האמא שלו, סבתא שלי, את האמא הזאת של ארבעת הבנים שקראו לה מקי, את העוזרת הנה ואת המורה הזאת קריסטה. וכאשר אני גדלתי, באנו לבקר אותם, הם באו לבקר אותנו, ובגיל 12 סבא שלי חוזר מהולנד, מאחד הביקורים שלו בהולנד, עם נרתיק של כינור. מביא לי אותו ואומר, קריסטה שמע שאתה מתמיד ומשקיע בכינור, בנגינת הכינור, והיא שולחת לך מתנה. אני פותח את הנרתיק הזה ומתוכו אני מוציא את הכינור הזה, ואת הקשת הזאת.
זה הכינור שאיתו היא נגנה, קריסטה, אותה מורה, נגנה אז. מי יודע, אולי לאבא שלי, אולי לילדים, אל המשפחה, או סתם להנעתה. והכינור הזה הגיע אליי, ולא רק שהגיע אליי, אבל הפך להיות חלק בלתי נפרד מחיי. הוא הכינור שאני מנגן איתו מגיל 12 עד היום. וכל ההופעות, ברוק הישראלי, במוזיקת עולם, בחזנות, בפייטנות, במוזיקה המקורית שלי, ואני מרגיש שהוא יותר מה שאני בחרתי בו, הוא בחר בי. תמיד אני מתרגש לספר ולנגן עם הכינור הזה, שנושא איתו מסר של מסירות נפש, ושל חסד, ושל נתינה, ושל אהבת אדם, ושל הגורל היהודי שלנו.